מהו חומר? חומרים הם הדברים הגשמיים שמהם עשוי העולם הפיזי. במובן צר יותר, הדברים הגשמיים, חומרים שרוב רובם נלקחים מכדור הארץ, מהאדמה, מהאוויר ומהים, משמשים את האדם ולא רק אותו לצרכים שונים. ממה מורכבים החומרים? המקור לכל החומרים המוכרים לנו, טבעיים ומלאכותיים, הם היסודות הכימיים, בהם האטום נחשב כיחידת מבנה בסיסית המגלמת בתוכה את מרכיבי האפיון הייחודיים של כל יסוד. מספר החומרים השונים שניתן לקבל באופן טבעי ומלאכותי מהתחברות או ערבוב היסודות השונים הוא אינסופי. טוב, אז איך מחלקים את החומרים? מה החלוקה? מקובל לחלק את החומרים לשתי קבוצות עיקריות. זאת למרות העובדה שחומרים רבים לא ניתן לסווג באופן מובהק לאחת משתי הקבוצות. קבוצה הראשונה, חומרים אורגניים, מורכבים ממולקולות ארוכות, כגון חלבונים, פחמימות, שומנים, ומצוי בגוף החי או בצומח. קבוצה שנייה, חומרים אנאורגניים, שמקורם שונה מהחומרים האורגניים, ולפעמים המקור שלהם מכונה טבע דומם. לאן חומרים נעלמים אחרי שזורקים אותם? טוב, אז חברים, חומרים לא נעלמים, הם מתכלים. התכלות זה התפרקות כימית של חומר בידי חיידקים או יצורים חד-תאיים אחרים. בטבע דברים מתפרקים ומרכיביהם מתמחזרים. אבל כאשר אנחנו משליכים זבל במזבלה, החומרים מתפרקים, שם באיטיות, והמזבלה מתמלאת עד אפס מקום. טוב, אז כפי שאתם רואים, יש פה טבלה מאוד מאוד יפה של זמני התפרקות מרכיבי ההשפעה הביתית באתרי הפסולת, היכן שמטמינים אותם. אם נסתכל על חומר אורגני, כפי שציינו בקבוצה הראשונה, זמן ההתפרקות שלו בין 4 עד 6 שבועות. אבל אם ניקח לדוגמה גרב כותנה, או מוצרי או חיתולים חד פעמיים, או כל מיני חומרים שמהקבוצה האנאורגנית, תשימו לב שאורך ההתכלות שלהם וההתפרקות שלהם הוא ארוך בצורה מדהימה.